מה אתה עושה פה? מה שאתה עושה פה. חפש את הפתח למקדש. אבל סיכמנו שאתה לא מגיע לשכונה? מי זה סיכמנו? אתה? כולם מזהים אותך פה, גידה. תקשיב לי טוב. אני הייתי בבריגדה כשאתה עוד עשית פיפי בחיתולים. אתה לא הבוס שלי, ברור? מה יש לנו כאן? אתה ותיק פה, לא? תגיד לי אתה. הפטל צריך להיות מתחת לפסל. אנחנו מתחת לפסל המסריח הזה, אז למה אין פה כלום? עבדו עלינו. אף אחד לא עבד עלינו. תראה. מה זה? זה הפתח. אתה בטוח? כן, כן. מצאנו אותו. תודיע לטדי. נו, צלצל אליו. קיבלתי. בשורות טובות, אני מיד מגיע. לאן זה, אבא? אני חייב ללכת. לאן אתה חייב ללכת? גישה חשובה מאוד. עכשיו? אגמי, אני... אבא, אני עוד שנייה עולה על הבמה עם חוליו דה סילבה. אין מצב שאתה מפספס את זה. אני חייב ללכת. אין מצב!